תודה לכם. קודם כל, תודה לציפי לוטן ומחלקת המחקר באור ירוק, שעושים עבודה נהדרת, אני חושב, וחשובה. תודה שהזמנתם אותי. אני באמת כלכלן התנהגותי, אני לא מתעסק בבטיחות בדרכים בתור דבר עיקרי שאני עושה, אני מתעסק בטלפון שלי בזמן נהיגה אולי, אבל אלה דברים שכולנו עושים, ואני חושב שהסרטון שראינו עכשיו מייצג בצורה מאוד טובה מה שהמפכ"ל קרא, אנשים נורמטיביים שעושים דברים טיפשיים בעצם. והשאלה שאני אנסה לדבר עליה היום, איך אנחנו יכולים לטפל בדברים האלה, איך אנחנו יכולים להוריד את ההתנהגות הזו, גם כלפי עצמנו, איך אנחנו יכולים לשנות את ההתנהגות של עצמנו. הרבה מאוד ממה שאני עושה זה קשור לשינוי התנהגות, ואני אנסה לתת לכם כמה דוגמאות. אני רוצה להתחיל אבל בסיפור. לפני 5 שנים הייתי בחתונה במליבו, אחרי אליי, ממשיכים קצת לאורך הים, מאוד יפה, ואז מטפסים למעלה בערים 15 דקות. באמת, כאילו, החתונה הייתה מדהימה, חופה על רקע האוקיינוס והשקיעה. אחרי זה אכלנו, שתינו, היה נחמד. כשנסענו חזרה, 4 מכוניות לפנינו, אחת המכוניות המשיכה ישר בסיבוב, וזהו, בלילה. עכשיו, השאלה, מה גרם לאותה אישה, אישה בת 30, מצליחה, חכמה, לשתות ואחרי זה לרדת מהר? יש כל מיני שאלות אחרות שקשורות לזה, כמו למה למשל הרשו למקום שמוכר אלכוהול להיות בראש גבעה שהירידה ממנה כל כך קשה, כל מיני דברים אחרים שאני לא אדבר עליהם. אני אדבר על האישה הזו, שהיא אישה כמונו, שעשתה דבר מאוד טיפשי ושילמה על זה בחייה. שני הדברים שאני חושב אנחנו יכולים להשפיע עליהם בצורה חזקה ביותר באמצעות כלכלה התנהגותית, באמצעות הדברים שאני עושה, זה נהיגה תחת השפעת אלכוהול או סמים. בארצות הברית למעלה מ-10,000 אנשים בשנה נהרגים כתוצאה מההתנהגות הזו. כנראה שבארץ לא אוספים את הנתונים, אנחנו לא יודעים כמה, אבל אני בטוח שזה לא מספר קטן. והדבר השני זה מה שדיברנו עליו הרבה היום, זה השימוש בנייד או בכל הסכי הדעת שיש לנו. איך אנחנו יכולים להקטין את זה לגבי עצמנו? אז אחד הדברים זה באמת התמריצים שאנחנו יכולים לתת בתור חברה וגם לתת לעצמנו. אני אתן לכם דוגמה אחת לאיך אנחנו מנסים להשתמש בתמריצים בצורה חכמה יותר, לא בתנועה, ואחרי זה אני אנסה לקשור את זה לתנועה. תמריצים, גם כשהם עובדים, לא תמיד עובדים באותה צורה. אתם יכולים להשתמש באותה כמות של תמריצים ולקבל תוצאה יותר או פחות טובה. אנחנו הסתכלנו, למשל, עבדנו עם חברה בארצות הברית שמוכרת מכוניות. אתם הולכים לאתר שלה, אתם רוצים לקנות טויוטה קורולה, אתם יכולים לראות כל מיני נתונים על המכונית, ואז אם אתם רוצים לקנות את המכונית, אתם מכניסים את הכתובת שלכם והיא שולחת אתכם לכל מיני סוכניות מכוניות שמוכרות את המכוניות האלה. הם נתנו, רצו שכמובן הם רוצים שיקנו דרך האתר הזה, אז הם נתנו הנחה למי שקנה את האוטו דרך האתר. המכונית שעולה $20,000, הם נתנו $500 הנחה. עכשיו, $500 זה הרבה כסף, אבל לא יחסית ל-$20,000. יש דוגמאות עוד קלאסיות של קאנון וטברסקי שהראו, למשל, אם אני רוצה לקנות עכבר למחשב שלי ואני אלך לחנות והמוכר יגיד לי, תראה, זה עולה פה 100 שקלים, אבל אם תלך לחנות ליד, 10 דקות מפה, תוכל לקנות את זה ב-50 שקלים, הסיכוי שאני אעשה את זה הוא מאוד גבוה, אבל אם אני רוצה לקנות מחשב נייד שעולה 4,000 שקלים, והמוכר יגיד לי, בחנות ליד זה עולה 3,950, אני אגיד, זה לא שווה. זה... למרות שההבדל הוא 10 דקות הליכה ו-50 שקלים, אנחנו מסתכלים הרבה מאוד פעמים על הכסף בצורה יחסית. אז $500 יחסית להכל, זה הרבה כסף, זה באמת גרם לאנשים לעשות את זה, אבל חשבנו שיחסית ל-$20,000 זה לא הרבה. ניסינו למצוא משהו אחר שאולי יהיה יותר אפקטיבי, ומצאנו ש... כשעשינו את הניסוי באתר אינטרנט שלהם, מצאנו שכשהצענו לקליינטים שלהם, במקום $500 בהנחה, $500 בתלושי דלק, היה לזה אפקט הרבה יותר גדול. למה? כי $500 זה איזשהו, קוראים לזה mental accounting בשפה המקצועית, זה איזשהו, נכנס לאיזשהו חשבונאות אחרת. מאוד כואב לי לשלם על דלק, $500 לדלק זה המון המון כסף, וזה עבד הרבה יותר טוב מאשר $500 בהנחה. וגם כשהורדנו את הערך של הכרטיס דלק מ-$500 ל-$200, הוא עדיין היה יותר אפקטיבי מ-$500 בהנחה. למה זה חשוב? כי זה קשור להרבה מאוד דברים שקשורים במה שאנחנו עושים. הרבה פעמים אנחנו יוצאים למסעדה, אין לנו שום בעיה להוציא 400 שקלים במסעדה, 500 שקלים במסעדה, לקנות עוד כוס יין, עוד בקבוק, אין לנו שום בעיה.
אבל חנייה לפני זה, אנחנו נסתובב במשך 3/4 שעה כדי לא לשלם 20 שקלים לחניון. זה איזשהו mental accounting אחר שאנחנו עושים. לא כל שקל שאנחנו מוציאים הוא אותו דבר. עכשיו, בצורה יותר חזקה מזה, אני גר במקום שאי אפשר להשיג בו מוניות. לפני כמה שנים אובר נכנסה, ועכשיו תוך 5-6 דקות אני יכול להשיג הסעה לאן שאני רוצה. וזה שינה לגמרי את ההתנהגות שלי כשאני יוצא בערב. עכשיו אין שום בעיה, אני יוצא בערב, מכניס את מזמין אובר, תוך 5 דקות הוא מגיע, אני מגיע לאן שאני צריך למסעדה, שותה כמה שאני רוצה וחוזר הביתה באובר אחר כך. ברגע שעשיתי איזשהו, החלטתי שאני לא אכפת לי כמה עולה האובר, או במקרה של ישראל, מאחר ואין את השירות הזה הזמונית, כל החיים הרבה יותר טובים. זו החלטה שקיבלתי ואני לא מתווכח איתה כל פעם. עוד 50 שקלים למסעדה כשתעלה לי המונית הלא חזור, פחות 50 שקלים. לא, זו החלטה שאני עושה. מה שאני מנסה להגיד ואני מנסה לשכנע אתכם שהרבה מאוד פעמים אנחנו, אם אנחנו מקבלים החלטה ועומדים מאחוריה, התוצאה הרבה יותר טובה מאשר אם אנחנו פותחים את זה לאיזושהי התמקחות בינינו. מה אני מתכוון בהתמקחות בינינו? הרבה מאוד מהבעיות שקורות לנו, למשל לשתות ולנהוג, כמו שנאמר פה על אנשים שמופתעים מכמה הם שיקורים, לסמס בנהיגה, נובעים מההבדלים בין עכשיו לאחר כך. אני מאוד טוב בלתכנן את החיים שלי אחר כך, אני אוכל הרבה יותר בריא, אני מתאמן יותר מחר, הכל אני הרבה יותר טוב מחר, אבל עכשיו ישבתי שם והגישו לנו עוגיות, אז אכלתי 4 עוגיות שהן אפילו לא כל כך טעימות, אבל אכלתי כי הן היו לפניי. אם היו שואלים אותי לפני זה, אתה רוצה שישימו לך עוגיות על השולחן? אני אומר, לא, אני לא רוצה עוגיות על השולחן. הנקודה היא שאם הייתי מחליט מראש שאני לא נוגע בעוגיות, היה לי הרבה יותר פשוט מאשר לשבת מול העוגיות ולהחליט לקחת עוגיה או לא לקחת עוגיה. לא אכלתי צהריים, אני רעב, אני הולך להרצות. אם אתם מותחים את זה למסע ומתן במוח שלכם, הרבה יותר קשה לעשות את זה. אם אתם מחליטים, אני לא אגע בעוגיות, אני לא אסע אחרי ששתיתי, זה הרבה יותר פשוט, כי זה לא, אין את הדברים האלה. מצאנו את זה למשל במחקרים על אימון כושר. אם אתם תחליטו שכל יום ב-5 אחרי הצהריים כשאתם חוזרים הביתה או מתי שנוח לכם, אתם מתאמנים 30 דקות, זה הרבה יותר קל מאשר להגיד, אני אתאמן אחרי הצהריים כשאני אגיע, אם יהיה לי כוח. כי אז אתם תגידו, הייתי בכנס הזה וזה, ואני עייף היום, מחר אני אחזור לזה ומהר מאוד תפסיקו. אם אתם מחליטים, ולא פותחים את זה למסע ומתן בין אני עכשיו לאני אחר כך, כי העלות היא עכשיו, אתם תצטרכו להזיע עכשיו, והתשואה לזה היא הרבה יותר, בעתיד, החיים הרבה יותר קלים. כלומר, כל מיני דברים שאנחנו עושים, איך זה קשור לנהיגה, תחשבו על הנגיעה בטלפון שלכם בזמן נהיגה. אם אתם מחליטים שאתם כל פעם עושים עלות תועלת, האם כדאי לי לענות, הבן שלי מחכה לי מחוץ לבית ספר, אני רק אגיד לו שאני מאחר ב5 דקות. הכביש ריק עכשיו, אז לא נורא, אני אשלח את ה... או אני אסתכל, אני אקרא את האימייל שלי, זה לא ייגמר טוב. ההחלטה שיכולה לעבוד זה להגיד, אני לא נוגע בטלפון הסלולרי שלי בזמן נהיגה. זו החלטה הרבה יותר קלה מאשר כל פעם לפתוח את זה לדיון. אם אתם פותחים את זה לדיון, הרבה יותר קשה לעשות את זה. והעלות של הדברים האלה היא עצומה, ואחת הבעיות שהן לא עובדות, זה הפידבק, המשוב שאנחנו מקבלים. זה נכון שהרבה הרבה יותר מסוכן, 1 ל-4 תאונות בארצות הברית קורות בגלל שימוש במסכי מגע, בהיסח דעת כזה. בארץ אני מניח שזה לא יותר טוב. הרבה מאוד תאונות, אבל עדיין הסיכוי שתקרה לי תאונה בשנייה שאני כותב לבן שלי, שאני אסוף אותו בעוד 5 דקות, הוא לא גבוה. הסיכוי שתקרה לי תאונה בזמן, אם הוא יהיה במערכת החינוך במשך 18 שנה, הסיכוי שתקרה לי תאונה בזמן הזה, מאוד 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 גבוה. אבל המשוב שאני מקבל כל פעם, הוא לא מספיק חזק כדי לעשות את זה, כדי לגרום לי להפסיק. וכאן נכנסת כל שאלת האכיפה. דיברו פה הרבה על אכיפה מצורת איך אנחנו יכולים להעניש אנשים. וזה מאוד חשוב. אני לא אומר, שלא תבינו אותי, אני לא אומר שלא נכון. שעונש זה לא דבר חשוב, אבל לאכיפה יש עוד כל מיני אלמנטים שקשורים לפידבק שאני מקבל לגבי עצמי. אני למשל בסלולרי שלי יש לי תוכנה שמודדת את הצעדים שלי, ואני כל יום מנסה להגיע לטארגט שלי, להגיע לה, ואם לא אז אני אלך עוד קצת, ואם אני אשכח את הטלפון שלי בבית אני לא אלך כי אין שום טעם ללכת.
ולא בגלל שאכפת לי מהמשטרה שתבוא ותעצור אותי אם אני לא אעשה את זה. זה דברים שקשורים אליי עצמי. אחת השאלות שיכולות להיות מעניינות זה איך אפשר לגרום לאכיפה לא רק בצורת להפחיד את הנהגים. כי אם אנחנו באמת נהגים נורמטיביים שלא רוצים לנסוע יותר מדי מהר, שלא רוצים לעקוף במקום שמסוכן, שלא רוצים לנסוע אחרי ששתינו. שוב, המפכ"ל דיבר על המדידה מחוץ לפאב, שלא היה לה שום משמעות חוץ מזה שהיא אמרה לנהג אתה שיכור מדי, אתה שתית יותר מדי אל תנהג, והשיג ההבדל. אז תחשבו למשל על מצלמות שלא מצלמות, רק עושות פלאש כזה. רק מראות לכם נסעתם מהר מדי, אני מבין שגם בארץ יש, כמו שיש אצלנו בשכונה, מד מהירות שמראה לכם דיגיטלי, שמראה לכם פה מותר לנסוע 45 קילומטר לשעה, ואתם נוסעים עכשיו 55 קילומטר לשעה. זה איזשהו פידבק שאני לפחות, ואני חושב שהרבה נהגים אחרים, לוקחים מאוד לתשומת ליבנו. אני רואה הרבה פעמים אנשים שכן מיטים כשהם רואים את הדבר הזה. כולל אני. אני לא רוצה לנסוע יותר מדי מהר. אני לא רוצה לנסוע בצורה מסוכנת, אני כן רוצה להגיע הביתה בשלום. הכל נכון לגביי כמו שנכון לגבי רובנו. והשאלה איך אנחנו יכולים ליצור את המשוב וליצור את התמריצים האלה, ככה שיעבדו לגבי עצמנו. כמו שיש לי עם תוכנת הליכה שגורמת לי ללכת יותר, ככה אני יכול לנסות, אנחנו בתור אנשים שמשנים מדיניות, אולי לגרום לפידבק אחר, שהוא לא בהכרח פידבק ענישתי, אלא פידבק שאומר, עכשיו התנהגתם בסדר, עכשיו התנהגתם לא בסדר, ויש כל מיני מערכות טכנולוגיות שמנסות לעשות את זה. הדברים האלה מאוד מאוד חשובים. הם קשורים, כשמדברים על public policy, מדיניות ציבורית שכן הצליחה להשיג שינוי עצום ואפקטיבי, אני חושב שהדוגמה הכי טובה היא שינוי בהרגלי האישון. איפשהו בתחילת שנות ה-70 החליטו שצריך להפסיק את זה, לא בארץ, בארץ זה לקח יותר זמן, אני חושב שהתוצאות קצת פחות טובות, אני מדבר כרגע על ארצות הברית. ומאז נקטו צעדים שהם אחד לאחד, רובם המכריע, טיפשיים או אפילו נוראים. אבל בתור קבוצה, לאורך זמן הם השיגו אפקט עצום. כלומר, כל מיני דברים. אני בתור בחור צעיר עדיין טסתי במטוסים כשישנו בהם. זה היה כמו לטוס בתוך מאפרה. והיום זה לא נתפס. כלומר, היום, שוב, בקליפורניה, אם אני מעשן ותעבור לידי אישה עם עגלה, היא תלך, תעבור לצד השני של הכביש, תעבור דרך אגזוז של אוטובוס שזה בסדר, ותגיד לה, תסביר לה, לתינוק שלה שלא מבין עדיין מה היא מדברת, אויב האנושות, כי אני מאשן. עכשיו, אני חושב שזה לחלוטין מגוחך, אבל בתור עובדה זה השיג שינוי מאוד משמעותי. ולכן דברים כמו, אני מבין שהיה פה דיון, ניידות ריקות, כל דבר שעובד ועוזר זה לא דבר רע. אנחנו לא צריכים להסתכל על דבר אחד ולבודד אותו, להגיד זה דבר רע. צריך להסתכל על המכלול. כי חלק מהדברים, הסיבות שהמדיניות נגד אישון עבדה, זה שאני בתור אזרח, אני לא יודע כמה הדברים שקורים הם גרועים. אומרים לי על הרבה דברים שאסור לי לעשות, אסור לי לאכול בשר אדום, ואסור לי לעשן, ואסור לי, כל מיני דברים שאסור לי לעשות, ואני לא יודע כמה הם רעים. אבל ברגע ששמים תמונות נוראיות על סיגריות, שזה דבר מגעיל ומיותר, אני מבין שמישהו שם חושב שזה באמת דבר רע לעשות את זה. שזה לא איזה דבר קטן, זה משהו שכל כך חשוב שאני צריך לשנות את זה. כי תמריצים נושאים בחובם הרבה מאוד אינפורמציה לגבי איך אנחנו צריכים להתנהג. הרעיון הכללי, דבר אחד שאתם יכולים לקחת ממה שאני מדבר עליו היום, זה הרעיון שמסע ומתן בין האני הנוכחי לאני העתידי תמיד ייגמר רע. תמיד האני הנוכחי ינצח אתכם. אתם רוצים לעשות דיאטה, תחליטו שכשאתם יוצאים בערב אתם לא אוכלים רק שותים, ושתהיה מונית שתיקח אתכם, כן? אם תחליטו אני אוכל רק קצת, אני אנשנש רק קצת, אנחנו יודעים איך זה ייגמר. אם אתם רוצים לא לסמס, אז תדאגו שאתם לא נוגעים בטלפון בזמן נהיגה, לא בתור עלות תועלת, עכשיו זה חשוב, אלא אני פשוט לא נוגע בזה. הבן שלי למשל, בן 14 שנוסע איתי, אם אני אגע בטלפון בזמן נהיגה, הוא ייתן לי את המשוב שהרבה יותר גרוע מאשר ששוטר יתפוס אותי. הוא יגיד לי כמה אני אידיוט, ויותר גרוע מזה הוא יגיד גם לאשתי שעשיתי את זה. הוא ילשין עליי. ואני מעודד את זה כי אני חושב שזה מאוד חשוב. לקבל את הפידבקים האלה מאוד חשוב. אבל בשבילנו להבין
יכול להיות שעכשיו לא יקרה כלום, אבל אם נעשה את זה במשך 10 שנים, בסבירות מאוד מאוד גבוהה יקרה משהו, זה מאוד חשוב, והמדיניות שכן תעבוד לגבי עצמנו ולשכנע אחרים, זה פשוט אפס קבלה של התנהגויות כאלה. תודה רבה.